always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. הזכרתי בשירי ארס שאבא שלי היה שר לי ומרדים אותי, ותקשיבו למילים. ניצוץ להלים, דום ציפורים, נומה בני, מחמדי, על מצילי בוקר תחת, התחקי, אנוכי. יש המשך, אבל לא זאת. עכשיו השיר השני. שכב בני, שכב במנוחה, עלתי וכמרה, לי מנחה יושבת עמך, שומרת מכל הרע, מיילל בחוצתה, הנבן הושבת רוח שם, אך אתה בני הקטן, נו משחר וישן. עכשיו השיר השלישי, אני כרגע ברוך, תעזור רגע, כן, ברוך אני אזכר בו. איך השיר השלישי? תשמעי, זה לפני זה. זה מדהים, מלא עולם השנים, אני אומר את ההיסטוריה על השיר. לא, רגע אחד, אחרת. מה שפה אחרת. כן. כל כך יפה השני, השלישי נהדר. אני אזכר, אז אני אשיר סתם. זה בסדר, סבתא, זה בסך הכל 80 ו... שנה. הרבה שנים. נרס כי לא זכרתי, והיא אמרה לי שהיא בטוח שהיא שרה, רק היא לא זוכרת. גם אני לא זוכרת. אני לא זוכרת את השיר השלישי. את שרת למורי ולאמא שרת בארץ? איזה? בטח שרתי. שרתי לכם של... נומי נומי. נומי נומי ילדתי בוודאי. אבל הוא ילד. לא חשוב. לא מנומי. רגע, אני מוכרח עכשיו לשחזר את זה. נו. רגע, רגע. איך נו? היי, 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 אושר. אני לא יכולה עכשיו להיזכר מורלה. אוקיי. מצטערת. שכב הרדם בן ליקר, שמע דבר שיר, בימי קדם במרחקים היוהי תאיר. אבותיך קדמונים לפנים הגרו שם, אזי חיו חיי אושר, אזי חיו עם. איך הבנת מה? היא כבר ישנה. אני עכשיו על השיר. אבל איך לזכור את זה? תשמונים ושש שנים. פתאום. ממש יום המחקדים. פתאום. אין לי אחי, בינה תמר. פתאום הוא שאבא שלה, שבעצם לא היה ילידה, אפשר לשירים במין עברי הנחרה.